אפוטרופסים יקרים, מוניתם לשמש כאפוטרופסים על אדם שאינו מסוגל לדאוג לענייניו בעצמו וזקוק לעזרתכם בהתנהלות בחיי היומיום ובקבלת החלטות על חייו, גופו ורכושו. בכך נפלה בחלקכם זכות מהמעלה הראשונה, הזכות לסייע לאדם לחיות חיים מיטיבים, מכבדים ומלאים ולהשמיע את קולו ואת רצונו באמצעותכם. אז מה זה אפוטרופוס? אפוטרופוס הוא אדם, לרוב בן משפחה, שמונה על ידי בית המשפט במטרה לדאוג לאדם קרוב שאינו מסוגל לדאוג לענייניו בשל מוגבלות או מחלה כלשהי הפוגעת בתפקודו. צו מינוי מטעם בית המשפט מגדיר את מסגרת התפקיד ואת סמכויותיו של האפוטרופוס. החוק, התקנות והנהלים מפרטים את חובותיו של האפוטרופוס. נהוג לחלק את מינויי האפוטרופוס לסוגים העיקריים הבאים. אפוטרופוס לעניינים רכושיים, שתפקידו לדאוג לענייניו הכספיים של האדם. אפוטרופוס לעניינים אישיים, שתפקידו לדאוג לצרכיו הלא רכושיים של האדם, כמו עניינים רפואיים, מקום מגורים, תעסוקה, חברה ועוד. אפוטרופוס לכלל העניינים, שתפקידו לדאוג לכלל ענייניו של האדם, האישיים והרכושיים. אפוטרופוס לעניין מסוים, למשל לצורך קבלת החלטה בדבר ביצוע פעולה רפואית מסוימת. אז מהו תפקיד האפוטרופוס? עליכם לפעול ברגישות, במסירות ובנאמנות כלפי האדם. לפעול למימוש רצונו, טובתו, לנהוג בו בכבוד ולנסות לשמר את האוטונומיה והעצמאות שלו במידה המרבית. לאחר המינוי יש להיפגש עם האדם, לברר את רצונו וצרכיו ולהסביר לו בשפה פשוטה מה תפקידכם כאפוטרופסים. עליכם לקבל החלטות ככל האפשר בהתייעצות ושיתוף של האדם ובכפוף לרצונו. חשוב שתהיו בקשר עם המשפחה והחברים של האדם. שתפו, עדכנו והתייעצו איתם בנוגע לצרכיו ורצונותיו. אחד התפקידים החשובים שלכם הוא לבקר את האדם באופן תדיר. הביקור תורם לאדם ברמה הרגשית ועתיד לשפר את הקשר ביניכם. יש לבקר את האדם לפחות אחת לשבוע אם הוא מתגורר בקהילה, למשל בדיור מוגן או הוסטל, ולפחות אחת לשבועיים אם הוא מתגורר במעון, למשל בבית אבות או בית חולים. בנוסף, אחת החובות החשובות היא לברר מהן הזכויות שמגיעות לאדם ולפעול כדי שהוא יקבל אותן. למשל, האם הוא זכאי לקצבאות מהביטוח הלאומי, להעסיק מטפלת, לקבל הנחות בארנונה? על אפוטרופוס לענייני רכוש לבצע תשלומים ולהסדיר את חובותיו של האדם, למשל תשלומים לעירייה או שכר דירה. במידה ואתם נתקלים בקושי מול הבנקים, פנו אלינו ואנו נסייע. כדי שתהיה בקרה על התפקוד שלכם כאפוטרופסים, אתם נדרשים לשמור ולצרף אישורים וקבלות על פעולות כספיות שאתם מבצעים בעבור האדם. בסמוך למינוי, עליכם להגיש דוח פרטה, שהוא דוח ראשוני בדבר נכסיו של האדם. בנוסף, עליכם להגיש לאפוטרופוס הכללי דוח כספי תקופתי, אחת לשנה או אחת לחמש שנים. פנו אלינו ובדקו מה תקף לגביכם. עבור בדיקת הדוחות, עליכם לשלם אגרה מכספו של האדם, אלא אם ניתן לו פטור. את הדוחות ניתן למלא באתר שלנו בצורה מקוונת ונוחה. זכרו, אתם ואתן לא לבד. אנחנו כאן יחד איתכם כדי לעזור לכם למלא את תפקידכם החשוב בצורה הטובה ביותר, מתוך דאגה לרווחתו של האדם. בקרו באתר האינטרנט של האפוטרופוס הכללי או צלצלו אלינו, כוכבית 6107.